חיפי חיפושית, כתבה ריקי זקן. חיפי חיפי חיפושית יצאה לטייל בין הברושים. ביום של תחלת פגשה את הילד. הילד וחיפי חיפושית צועדות בין הברושים, חיפושית קטנה והילד חייכנית. מוצאות פרחים בין הסלעים. ויש שם תולעת והילד קופצת אחורה וחיפי מצאה לה חברה. הילד מתקרבת ורואה שזה לא נורא, והתולעת חברה. ביום של תחלת התולעת מחייכת וחיפי חיפושית מעופפת, והילד בין הברושים, עוד מעט השמש נפרדת. צריך לומר שלום. התולעת נחמדה, על הסלע נעמדה ונפרדה. הילד דלגה בשביל לביתה. מנופפת לחיפי חיפושית המעופפת. להתראות אומרת ונעלמת.